À moins de 10 jours des élections municipales, les rues de la capitale sont couvertes d'affiches électorales. Une étude récente publiée par le journal Yediot Aharonot place le candidat Nir Barkat en tête des sondages avec 48% des voix, suivi par le candidat orthodoxe Meir Porouche qui lui obtient 36% des voix et finalement le candidat Arkady Gaïdamak qui obtient 6% des voix. Alors que le parti Meretz n'a pas proposé de candidat pour le poste de maire, il tente cependant d'augmenter son influence par l'élection du candidat Yosef Pepe Alalo au conseil de la mairie. יש גרעין של אנשים שהם שמאל, כיוון השלום. Nous demandons à Alalo pourquoi le parti Meretz ne propose pas de candidat au poste de maire de Jérusalem. תראה, בהתחלה כן העמדנו מועמד, אני הייתי מועמד של מרץ, וחשבנו שצריכים ללכת לראשות העיר. בסדר? עכשיו, אם הורדתי את המועמדותי, לא בגלל שאני מרגיש פחות מברקת. בסדר? ההפך מזה. אני מרגיש שאני יכלתי לנהל את העיר פי כמה יותר מברקת. אבל ראינו את הסיכויים, אתה היית צריך להשקיע המון כסף והמון זמן. ברקת השקיע 5 שנים. כל הכוונה שלו היה להיות ראש העיר. Nous cherchons à savoir également pourquoi le parti Meretz mériterait-il le vote des habitants de Jérusalem. מרץ זה המפלגה היחידה, אני אומר לך, שיש לה קבלות. אנחנו היינו באיזו תקופה בקואליציה, עם טדי קולק, היה לנו 2 תיקים, תיק התרבות ותיק התושייה, שזה הכבישים, זה התחבורה. בתרבות היה אורנן יקותיאלי, אני אומר, במאז יש מוסדות תרבויות בשפע בירושלים. זה לא שאין תרבות בירושלים, יש הרבה, אבל יש איזה תרבות ענית, לא רק את זה. פתחנו את המסעדות, פתחנו את הבתי קולנוע, היו סגורים, בשישי שבת, אתה יודע, היה עיר רפאים פה, לא יכלת שום דבר, לא, כלום, כמו יום כיפור. אני אומר, ואנחנו במאבק, ואני הייתי גם עם האורנקות, פתחנו. אז כל התשתיות של הכבישים, זה משה מירב, שהיה במרץ. זה היה השלב שהיינו בקואליציה. עברנו לאופוזיציה. היינו אופוזיציה לוחמת, על מנת שהעיר הזה יהיה עיר פלורליסטית פתוחה. En évoquant la construction du tramway dans la capitale, Alalo affirme qu'il s'agit d'une mauvaise décision. Il soutient qu'une amélioration des services de transport public aurait été plus efficace pour régler le problème dans la capitale. Lorsqu'il évoque le fameux pont suspendu à l'entrée de la ville, Alalo déclare que cette structure n'est pas simplement un pont, mais un monument. Cependant, il affirme que le projet avait finalement coûté trop cher à la ville. Ce membre du Conseil de Jérusalem nous présente d'autres options possibles dans le but de développer la capitale. לא יודע אם ראית את התמונה שלנו על האוטובוסים ולכל זה. אנחנו אומרים שצריכים לשים סוף להתחרדות בירושלים. ירושלים ענייה בגלל שההתחרדות נכנסת לכל העומק של כל מקום ומקום. הגידול של התושבים חרדים פי 3, פי 4 מהגידול של האוכלוסייה החופשי. עכשיו צריכים להחליט. זה עניין של החלטה, רוצים שעיר חרדי, אוקיי, בסדר, זה כבר לא יהיה עיר, שאתה תוכל להגיד שעיר עם כלכלה ועם עבודה ולכל זה, חרדים לא עובדים. אתה לא יכול לשכנע אותם, לכו לעבודה, אל תלמדו תורה. אתה לא יכול לשכנע אותם, אל תעשו 10 ילדים, כי 10 ילדים היום זה מאוד קשה לפרנס אותם. ואתה צריך להביא אנשים חזקים. אני אומר שב10 שנים, חוץ מהביטול של הגירה השלילי, צריך להביא כל שנה 10,000 אנשים חזקים לירושלים. ויש תחומים, אחד זה התיירות, שני, יש לנו את הדסה. מסביב הדסה אפשר לפתח כל הנושא של מחקר רפואי שאנחנו יכולים, וגם זה ככה גם להביא את הסוכה ולכל זה. אחר כך יש הייטק, ירושלים יכולה להיות עיר של חטא. Alalo a affirmé vouloir améliorer les conditions de vie de la partie est de Jérusalem où la majorité des habitants sont arabes. Selon lui, les conditions précaires dans lesquelles vivent les habitants de Jérusalem-Est est une des raisons à la montée du Hamas dans cette partie de la capitale. D'ici le 11 novembre, Meretz va tenter de faire entendre sa voix afin d'influencer à sa façon la future mairie de Jérusalem.
בירושלים יש הבדל בין האמרה של כל הגורמים, של ירושלים בבוף, שמחתנו בבוף. אף אחד לא מטפל בירושלים. לא ממשלה ימיני, לא שמאלי, זה ירושלים מוזנח. זה עיר בירה. צריכים להבין שלעיר בירה צריכים לשלם. ולא עושים את זה.